זוהר הקדוש, שתינוק נולד, כתוב לו שד. על אותו עבר כתוב שד. וברגע שעושים ברית מילה ומגלים את העטרה, מגלים את האותיות, נהיה שם שדי מלא. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, השם של הקדוש ברוך הוא נקרא עליך. איך נקרא עליך? שם שדי מלא על ידי ברית מילה. מה מספרת על דוד המלך, שנכנס לבית המרחץ, ומצא עצמו ערום מן המצוות, והיה בצער. אבל כשנזכר שיש לו ברית מילה, אמר כשיצא מבית המרחץ, למנצח על השמינית מזמור לדוד, על השמינית, על המצווה שניתנה ביום השמיני. איזה שמחה, אני אף פעם לא נמצא בלי מצווה, גם אם אני ערום, יש עליי מצווה. כך ציודי צריך להרגיש. דוד המלך ידע להעריך מצוות, סס אנוכי על אמרתך. מי זה אמרתך? זה האמירה הזאת של קיום המצווה של המילה, כמוצא שלל רב. סס אנוכי על אמרתך. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. דוד המלך שמח בכל מצווה, בכל לימוד תורה, בכל עשייה. הוא יודע מה מגן על עם ישראל.